מה? כתוב בהלכה, בן איש חי מביא בשם הזוהר הקדוש, בשם המקובלים, שמי שלא שמע ברכו בשחרית, לא שמע ברכו, נשמתו באותו היום אינה נתקנת. מה אנחנו מבינים בזה? מה זה נשמתו נתקנת? מה זה לא נתקנת? אחד לא שומע ברכו. בשביל זה תקנו ברכו בתחילת התפילה, גם בהתחלה לפני יוצר. וזה הדרך אגב, מי שלא יודע מה זה ברכו את השם המבורך, משנה ברורה כתב במפורש, ברכו את השם המבורך ברכות קריאת שמע. ברכו את השם המבורך, מה זה? ברכו את השם ברכות קריאת שמע. ברוך השם המבורך לעולם ועד, ואז מתחילים. דרך אגב, מי שלא יודע, מי ששמע ברכו, אסור לו לדבר מילה. בבוקר אין מה לדבר, כי גם ככה אסור לדבר. מותר לספר בנשתבח ליוצר, אסור לדבר. אבל גם בערבית, תפילת ערבית, בוא נלמד הלכה. האדם בא לפה, עכשיו עומד פה, מתפללים ערבית. אומרים קדיש. אוי ואבוי למי שמדבר בקדיש, שם יצילנו. אבל אחרי קדיש אומרים, והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית, וירבה להשיב, הפועל חמתו השם השם אלינו, וקוראינו, ברכו את השם המבורך. עוד פעם, דבחו אותו לברכות קריאת שמע. וענה, ברוך השם וברך לעולם ועד, ואחרי זה מישהו מדבר איתך, אסור לך לדבר מילה. אסור לך לברך אשר יצר, גם אם יצאת משירותים ולא הספקת, אתה צריך לעשות אשר יצר רק אחרי תפילה 18. כי כאן אסור לדבר, כבר התחייבת בברכות קריאת שמע במקום. הלו, הלו, הלכות, הכל בנויה, כמו שכתוב בהלכה, בלי תזוזה, אתה עושה חורים למעלה, אתה לא מבין, אתה לא קולט, אתה לא מבין בזה. אבל אם היית מבין לראות בעיניים שלך מה המעלה של מצווה שלמה, איי, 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 איי. אתם יודעים איזה כואב זה, רבותיי, שאנחנו לא משיגים את זה. אם היינו משיגים את זה, זה היה בעיה, כי הייתה מתבטלת הבחירה, אם אדם היה רואה מה המצווה שלו עושים. הייתה מתבטלת לבחירה, וכדש בחור רוצה שהעולם מתנהל בדרך של בחירה, שאחד יכול להיות רשע גמור ולהחליט שהוא לא עושה כלום, ואחד יכול להיות צדיק, אף אחד לא רואה כלום. צדיקים גדולים יכלו לראות, אורחיים הקדוש, אנשים שביטלו את הגוף, היו רואים דברים נפלאים. אבל גם שם זה מוגבל. רבותיי, עין לא ראתה אלוהים זולתך יעשה המחכה לו. אין לנו מושג כמה אדם צריך לרקוד על כל מצווה.